חבר'ה, מה יש לכם להגיד? חבר'ה! Fuck you! אנחנו צודקים, אל תדאגו. הצדק איתם, יש פה שם עם בחורת. הרביצו לכם, השוטרים הרביצו לכם? כן, כן. הם הרביצו לכם? כן. מה הם עוד עשו לכם? הרביצו לכם. שברו את האב. אנחנו צדיקים, אנחנו רוצים פה. הבחורה המשקרת, כן, משקרת. משקרנית. תעזרו לנו! תוציאו אותנו מפה! עשינו כלום! אנחנו חזקים, תוציאו אותנו! תעשו בלגן! לא עשינו כלום! תעזרו לנו! הכל בסדר, יהיה טוב! תהיו מאחורינו, אנחנו נראה לכם מה את האמת! נראה לכם שאנחנו חופים מפשע! טוב, אופטוב עברה, אבל היה לי... כן, הרביצו לנו, כן. מה קרה לנו? לא סקולו. תזמינו אותנו, מה קרה? מה עשו? מה עשו לכם? כל הלילה אנחנו לא יושבים, צופקים לנו בדלת. תזמינו לנו, אחי, לא לשתות, לא לאכול, לא לשתות, שנייה. תזימו אותנו. יש לכם סיכרים על הגוף? כן, שבת דה. תעזרו לנו להראות את האמת, תעזרו לנו להראות שאנחנו צודקים. תעזרו לנו להראות שהם סתם מעלינים עלינו. תדברו, תדברו, תדברו. Thank you.